מפקד מחוז תל אביב הודיע היום במסיבת עיתונאים על פענוח רצח גבי קדיס שאירע לפני כחודש בסיום תהלוכת חג המולד ביפו. אנחנו התכנסנו הבוקר בעצם לדווח או לומר שמבחינתנו רצח גבי קדיס שבוצע ב6 לינואר פוענח מבחינתנו בחקירה מאומצת של ימ"ר תל אביב, שנוכחים פה מפקד הימ"ר וצוותי החקירה פה, שלאחר מכן ייתנו לכם דיווח על נושא החקירה. הגענו למבצעים עצמם, ומבחינתנו אתמול הוגשה הצהרת תובע לבית המשפט, שבו ישנם 3 נאשמים, 2 נאשמים בביצוע הרצח עצמו ואחד בביצוע קשירת קשר לביצוע רצח. חקירה לא פשוטה מבחינתנו, חקירה שהצריכה מהצוות פה הרבה שעות, הרבה חוכמה והרבה יוזמה ויצירתיות בהגעה לפענוח הרצח עצמו. לרצח עצמו מבחינתנו יש משמעות מעבר לקורבן ולמשפחה שקיבלו את המכה הקשה. יש משמעות שמדובר באוכלוסייה נוצרית מאוד מכובדת, באוכלוסייה של ערביי יפו בעניין הזה, והיה חשוב לנו בעניין הזה לפענח ולהגיע לחקר האמת, כמו שאנחנו עושים בכל תיק רצח. אבל יש פה משמעויות נוספות, כי גבי היה גם דמות ציבורית, מעבר להיותו תושב יפו היה דמות ציבורית, הוא היה יושב ראש התנועה האורתודוקסית הנוצרית ביפו, וכדמות ציבורית כזאת אנחנו השקענו את כל המשאבים שעומדים לרשותנו בפענוח הרצח. במהלך החקירה התברר לנו שכל חטאו של הקורבן היה העובדה שהוא ניסה לממש את הזכות של האגודה לקבל נכסים ששייכים לאגודה. הפעילות הציבורית הזאת עלתה לאדם הזה בחייו. המאמץ שהושקע פה היה חריג. עשינו במשך כמעט חודש ברציפות, מאמץ עליון ליצור איזשהו פאזל שהצליח לשחזר למעשה כל ההתנהלות שקדמה לרצח עד לרצח עצמו ועד למסלול הבריחה של החשוד. ובזכות התצריף הזה, הפאזל הזה, למעשה הצלחנו להבין מי היו המעורבים ישירות וגם מי סייע למימוש של האירוע החמור הזה. 3 האנשים שכלפיהם הוגשה הצהרת תובע מכחישים, ולמרות זאת, למרות ההכחשה הנחרצת שלהם, הפרקליטות הגיעה למסקנה שצברנו מספיק ראיות על מנת להעמיד 2 מהם לדין באשמת רצח, ושלישי על קשירת קשר לביצוע הרצח עצמו. חקרנו הרבה מאוד אנשים, ובחקירה הזאת זכינו באופן יחסי לשיתוף פעולה במידה זו או אחרת, וזה שוב מסר שבלי שיתוף פעולה של הקהילה, של האוכלוסייה, כמעט זו משימה בלתי אפשרית לפענח עבירות של פשע חמור. נכנסנו לטפל בתיק רצח יום לאחר האירוע. זה דרש מאיתנו באמת מאמץ אינטלקטואלי להרכיב את הפאזל, למקם את כל החשודים במקום, לשחזר את כל התהלוכה ואת כל האירוע בכנסייה. במקביל אנחנו התמקדנו במישור החקירתי, אנחנו הגענו למניעים של אותם עבריינים שביצעו את הרצח, למה הם ביצעו את הרצח, בשביל מה היו צריכים לבצע את הרצח. הצלחנו למעשה ליצור איזשהו רצף אירועים שמוכיח את מעורבותם של החשודים שיוגש להם כתב אישום ביום חמישי. מבחינת החקירה, הצוות כלל 13 חוקרים וכוחות סיוע רבים. אנחנו עבדנו סביב השעון, כולל שישי, כולל שבת. השתמשנו בכל הכלים שמשטרה יכולה להשתמש ויודעת להשתמש. בנוסף, השתמשנו בכל מיני תחבולות, כולל שימוש בדיזינפורמציה כדי לבלבל את העבריינים. אם כך, הרי שבסיכום חקירה משטרתית מאומצת מופנית האצבע כנגד טלאל אבו מאני כחשוד בתכנון הרצח, וזאת על רקע מחלוקת בנוגע לבית ברחוב החילוף פינת הצרי ביפו. הבית שיושב ראש האגודה האורתודוקסית התעקש שיושב לידי העמותה, ועל כך שילם בחייו. ברצח שזעזע את יפו כולה, רצח גבי קדיס, בחג המולד 2012.